כן, אתה כל כך סבלני. מאוד יפה מצידך. עידו, מה עושים לך? בוא תספר לנו מה עושים. מה אמא עושה? היא עושה למנוע פציעות עצמיות. כן. יש לך מחאות? אוי, אבל אתה צריך כמה שפחות לזוז קטן. לא רוצים לגזור אצבע. עוד קצת. עוד קצת. עוד ממש עוד קצת, חמוד. רק את האגודה. רק האגודה לשמנמנה נשארה. איתו זה לא כל כך נורא. מקשבת של אמן? מה? גמרנו. מה קרה? איזה ילד נהדר. כן. איך שאתה